לעצום עיניים, להיכנס פנימה, להתכנס פנימה. המבט אל תוכנו. זה הזמן להיפגש עם עצמנו בבוקר הזה. ולהרשות לעצמנו לנשום עמוק. פשוט להיות ככה נוכחות. נוכחות ברגע הזה עם נשימה עמוקה. עם מודעות לכל מה שיש בתוכנו עכשיו. נשוף החוצה. נאפשר כל המתח להתפוגג. מהגוף שלנו. מהנפש. עם כל שאיפה אנחנו מתחברות. הנוכחות של הבורא איתנו. עם עם ישראל ועם כל אחד באופן אישי. בעצם עברנו את חג הפורים ושוב נתנו בתוך הלב שלנו את האמונה והשגחת הבורא לטובת עם ישראל, איכשהו יש לו את הכוח להפוך את כל הגזרות הרעות ממש לחגים, לישועות, לניסים. ועם קריאת המגילה שחדרה לתוך הנשמה שלנו, אנחנו עכשיו יכולות להסתכל על כל מה שקורה, כל מה שמתרחש עכשיו בארץ שלנו, מתוך המבט הזה, מתוך המבט שאנחנו יודעים שאין עוד מלבדו. וככה ננשום פנימה את הידיעה הזאת. ועד כוחו של בורא עולם. ורצון הבורא רק להיטיב לעם ישראל. אין שום רצון אחר מלבד הרצון להיטיב לעם ישראל. לא תמיד אנחנו רואים או מרגישים את ההטבה באופן גלוי, אבל היא תמיד נוכחת. אנחנו מקשרים את הלב שלנו למקום הזה, למקום הזה שיודע שיש כאן בורא לעולם שמנהג עולמו בחסד וברחמים. ואני באמת לא מבינה שום דבר בהשגחה שלו, בהנהגה שלו את הבריאה. אני באמת לא מבינה, אבל אני רוצה לסמוך. מקשרת את עצמי לאמון הזה ברחמים שמחיים את כל האירועים שעוברים כאן. ארץ אשר השם, הנה השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. ההשגחה של הבורא הפקוחה המלאה על הארץ הזו ועל כל מה שמתרחש בה. כל כוח שהקדוש ברוך הוא נותן לגויים או סתרא אחא, בסופו של דבר הוא משתמש לטובתו כדי להראות את הרחמים ואת האהבה שלו כלפי עם ישראל. אז אנחנו מתחברים עכשיו למקום הזה של הקדוש ברוך הוא, שהוא גואל חזק, שיש בכוחו לגאול אותנו, שהוא שובר אויבים, מכניע זידים. וכל אחת בעצם שליחה לעורר רחמים נוספים על עם ישראל, באמונה והביטחון שהיא פותחת, מאמינה בשמחה שלה, בעבודת השם הפרטית של כל אחת ואחת. כל אחת תורמת להתגלות הרחמים והחסד על עם ישראל. אנחנו יכולות ביחד לבקש ממך בורא עולם, מאוצר מתנות חינם, תשלח לנו את גילוי אהבתך ואל תסתר פניך מאיתנו. תמשיך להתנהג איתנו תמיד בניסים ורחמים וחסדים, אפילו אם אנחנו לא ראויים, מתוך
אהבתך האינסופית עלינו. אז ככה תקשרו את הלב שלכם לאהבה של הבורא והרחמים שלו והרצון שלו להיטיב. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השמירה של הבורא עלינו היא תמידית, היא אינסופית, היא נוכחת ללא הרף כל הזמן. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, מחדיר לתוך הלב שלנו את הידיעה הזאת שהשמירה של הבורא היא כל הזמן נוכחת איתנו, עם כל אחד מעם ישראל, ובמיוחד בארץ ישראל. אנחנו מוגנים, מושגחים, וכמה ניסים כבר קרו לנו מאז שאנחנו כאן. בכל מלחמה ומלחמה שעברנו, כמה ניסים וישועות, גילויי אהבה. מרצה מתנות חינם, תמשיך להאיר לנו את הניסים, את הישועות, את השמירה ואת ההגנה על כל אחד ואחד מעמך ישראל. הלב שלנו באמונה וביטחון שאנחנו לא לבד בהתמודדות הזו, אנחנו לא לבד במלחמה הזאת. כל אחת ואחת יכולה לתרום על ידי שהיא תילחם בתוכה עם הכוחות השליליים הפנימיים. ככה נתעורר ביחד לחזק את כוח הקדושה הפנימי, כי ככל שהקדושה גוברת על הטומאה בתוך כל אחד מאיתנו, אנחנו נותנים כוח לניצחון עם ישראל על כל הגויים והרשעים. אז אנא השם הרחמן, עזור לי להגביר את מידת החסד הפנימית על מידת הדין הפנימית, לרכך כל כעס, לשחרר כל הקפדה, עזור לי להגביר את האהבה על השנאה, לסלוח, למחול, לוותר, עזור לי לדון לקו זכות ולהתגבר על היצר שרוצה שנדון לקו חובה. עזור לי להגביר את הזריזות על העצלות. עזור לי להגביר את השמחה על העצבות והמרירות. להגביר את הביטחון על הפחד. להגביר כל כוח חיובי שבתוכנו. כך אנחנו נחזק את כל עם ישראל, כל אחת ואחת יכולה בכוח שלה לתרום. אפשר גם ממש לחשוב באופן אישי, כל אחת יכולה לחשוב איך אני יכולה להגביר במלחמה הפנימית שלי את כוחות הקדושה על כוחות הטומאה, את החסד על הדין. איך אני יכולה לתרום, להוסיף כוח לעם ישראל. אז מנוצר מתנות חינם, חוננו, עזור לנו להגביר גם מבפנים וגם מבחוץ את החסד והרחמים. אני נשום עמוק, נזכיר לעצמנו שוב שאנחנו לא לבד,
הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, שהוא שמירה והשגחה מיוחדת. וככה עם האמונה הזאת, אנחנו לאט לאט נחזור לכאן, בקצב שלכם. אפשר לפקוח את העיניים. הנפש שחיים אומר שהמלחמה החיצונית היא בעצם תלויה במלחמה הפנימית של כל אחד מאיתנו, אז גם אם אנחנו לא חיילים בשדה הקרב ואנחנו לא נמצאים בפועל בחזית, אבל כל אחת יכולה להשפיע לטובה על ידי ההתגברות הפנימית שלה, במיוחד של מידת החסד על מידת הדין. כל פעם שאנחנו באים לדון לקף חובה, כל פעם שאנחנו מקפידים, כועסים, נפרדים אחד מהשני, אז להדביר הפוך את הכוח של האהבה והאחדות והרחמים ולדון לקף זכות, זה לפי כל מה שכתוב בספרים הקדושים מה שיכול לעורר את מידת החסד ולהכניע את מידת הדין. אז שנזכה ביחד.